תודה רבה לארגון בעזרת השם על העזרה לחגים, אנחנו מאוד שמחים, תודה רבה. תגידו תודה רבה לארגון בעזרת השם ולרב ירון והרב כחלון שהם עוזרים לכם בתלושים לחג. תודה רבה, תבורכו, שהשם ישפיע לכם כל טוב בעזרת השם, בישועות, בשנה טובה ומתוקה. הרב ירון, שיהיה לך שנה טובה, חתימה טובה, בזכות של החצת של תרסייתן, שהשם ישפיע לך בשורות טובות. הרב כחלון, גם שיהיה לך הרבה בשורות טובות, ורק שמחות בלעד לכם בבית. שיהיה לכם שנה טובה וחתימה טובה. העזרה הזאת, אתם מבינים כמה זה גדול וכמה זה משמח את כל הלבבות של נשמות ישראל, ברוך השם גם אותנו, השם ישמח אתכם, שתעשו חיל, השם ייתן לכם הרבה הרבה שפע, השם מברך אתכם, תודה רבה לכם. עכשיו אנחנו בדרך לחלוקה בטבריה, וימים מתקדמים, ואנחנו זקוקים עדיין לעוד תרומות, לעוד משפחות, הפניות מרובות. אני כל כמה דקות מקבלת עוד שיחת טלפון, כדי שנוכל לעזור לעוד משפחות, אז תורמים יקרים, תוכלו לעזור לארגון בעזרת השם בעוד תרומות. זה יכול לעזור שלכל משפחה בראש השנה יהיה איך לעשות חג וישבו בכיף. אז מה שתוכלו לעזור, אני מגיע כאן גם חלוקה לכמה משפחות, הלוואי והיה אפשרות יותר, לכן אנחנו צריכים את העזרה שלכם.